אודווין הולך שמאלה, אוהב את הניתור מחצי מרחק, וזה אולי הכי טוב ביורוליג. תשמע, יש פה דברים מאוד מעניינים ברמה הטקטית, כולל חילוף הגנתי וכולל היכולת, הרצון, שלא היה ברוטציה במשחק מספר 5, וכמעט ולא היה ברוטציה במשחק האחרון מול ירושלים. קולסון מדרדל את דרכו פנימה. עם היכולות של לורנזו בראון, עם יכולת מצוינת בקליעה מבחוץ, 8-3 באחוזים מאוד גבוהים, אבל ממש ממש בקרוב מכבי תל אביב תצטרך לרשום את הזרים שלה לסדרת הפלייאוף הראשונה. למזלה, מבחינתה, אולי סדרת הפלייאוף הראשונה תהיה קצת פחות תחרות. קולסון מרחוק, זה קצר, סוקין משאיר את זה חי, בולדווין, בום. יש משהו בחודשיים האחרונים אצל בולדווין שאומרים לו תמיד חכה עם השלשה. מקבל את מקריי, יוצא את מנקו במסירה אדירה לפינה, מנקו קובר את השלשה וגם לא משאיר להפועל תל אביב ולו שנייה דרך סומה לסיים רבע מבחינת מכבי תל אביב. בולדווין רוצה את ג'יי כהן, אז מקריי עושה מה שנקרא פריסוויץ', חילוף מקדים כדי לא לשים גבוה מול גר. בולדווין, נגמר לו המגרש, אבל הכדור נשאר צהוב. בולדווין בפינה, בראון מאחר ולהגיע אליו. בולדווין לתוך הגוף של הורן, עם הפלוטר היפה הזה, ריח של פסק זמן באוויר, ודני פרנקו מזמין אותו. פיק אנד רול צד אחד, פיק אנד רול צד שני, הנה סורקין מגיע. בולדווין חופשי לחלוטין לירייה הזאת, והיא פוקעת פול. פעם שנייה, עכשיו תראה את הטיפול שלו כשסורקין מגיע, שזה קורה עכשיו. יוצא החוצה, נשאר בפנים, כלום.